ערב טוב לכולם. אנחנו בתשעה ימים בין ראש חודש אב לתשעה באב, ימי החורבן, ימי אבל, ימי עצב, כמו שכתוב, שנכנס אב ממעטים בשמחה. שואלים, למה ממעטים בשמחה? היו צריכים לומר, נכנס אב, מפסיקים, שמחה. שמחה, אסורה. מה זה ממעטים בשמחה? פחות. בדיוק, פחות. משמע, עדיין חייבים שיהיה קצת שמחה. לא כמו תמיד, כי יהודי, כדי להיות קשור לקדוש ברוך הוא, תמיד חייב להיות שמח. ברגע שנופלת עליו עצבות, הוא מאבד את הקשר הרוחני בינו לבין השם. וזה אחד הבעיות שיש להרבה אנשים בעולם, כל הדיכאונות והעצבות ומראה שחורה וכו', שזה מרחיק אותם יותר ויותר מהקדוש ברוך הוא ורק מחמיר את מצבם. אם הם היו מצליחים להתגבר על מצבם, אז ממילא גם כן העצבות וכל זה, הם היו מתפטרים מזה, כי הם היו מצליחים בכל מחיר להיות שמחים, להתחזק באמונה, ואז ממילא הכל היה מסתדר. טוב, אני היום מדבר, אני דיברתי את ההרצאה הזאת אתמול בדנבר, בקולורדו, עזרתי משם לפני כמה שעות. דיברתי על זה באנגלית והיום נדבר על זה בעברית. דיברנו שם על מה הם הסיבות שהביאו אותנו לחורבן הבית. דהיינו, שנאת חינם. בימינו קוראים לזה גם בשמות אחרים, צרות עין, קנאה, פוליטיקה. יש כל מיני מילים, לשון הרע. אנחנו נקרא, סימנתי לי כמה ראשי פרקים, אנחנו נלך לפי הסדר ונראה באמת מה זה כל הדבר הזה שנקרא תשעה באב. אתם יודעים, לפני 200 שנה נפוליאון בא לארץ. 200 שנה? לפני מעל 200 שנה נפוליאון היה השליט בכיפה הכי חשוב בעולם. הוא בא לארץ והוא ראה שיהודים יושבים על הרצפה ובוכים ביום תשעה באב. הוא לא ידע מה הולך. הוא שאל, למה אלה מתאבלים? אמרו לו, הם בוכים על החורבן בית המקדש שלהם. היה להם בית מקדש מפואר, נחרב והם בוכים. אז נפוליאון שאל, מתי זה היה? לפני כמה ימים? כמה? אמרו לו, לפני 2000 שנה. אז היה לפני 1800 שנה. לפני 1800 שנה. אומר, מה? לפני 1800 שנה נחרב, עכשיו הם בוכים? הוא אומר, לא, הם כל שנה נזכרים לבכות. הם עושים ככה הזכרה לבית המקדש. אז הוא התפעל מזה מאוד, נפוליאון. הוא אמר, עם שאין לו עבר וגם אין לו עתיד. אם העם הזה, אחרי כל כך הרבה שנים, יושב ובוכה על בית המקדש, לעם הזה גם תהיה תקומה. הם גם יבנו מחדש את הבית מקדש. דרך אגב, הוא היה, נפוליאון הזה, הוא הציע לחכמים בארץ לחדש את הסנהדרין. מזלם של החילונים שהתוכנית שלו לא יצאה לפועל, כי אם היום חדשים את הסנהדרין היינו בבעיה. לא כל כך מדינת הלכה, כי כשיש סנהדרין אז אדם שמחלל שבת לפי התורה הוא חייב סקילה. אבל לא לדאוג, כל עוד אין בית מקדש ולא יושבים הסנהדרין בתוך לשכת הגזית, אין הוצאות להורג. וממילא מתי יהיו הוצאות להורג? לא יהיו יותר. כי בית המקדש מאז שחרב, דרך אגב תדעו שבית המקדש, לא רק ההוצאות להורג פסקו לא בזמן שנחרב בית המקדש, כבר לפני. הסנהדרין גלו מלשכת הגזית ליבנה. זה היה לפני שנחרב בית המקדש. מה הגמרא אומרת? כבר לפני, תקופה לפני הם ברחו, הלכו ליבנה. למה הם הלכו לשם? כיוון שהם לא רצו להוציא אנשים להורג, אז הם אמרו, אם אנחנו נצא מבית המקדש, כתוב בפסוק, מה כתוב בפסוק? כתוב בפסוק, מעת מזבחי תיקחנו למות. ישר מהמזבח, איפה שהמזבח? איפה המזבח? בית המקדש. מה יש ליד המזבח? לשכת הגזית. מאיפה שדנתם אותו, משם ישר להוצאה להורג. אבל מה? עכשיו אין הוצאות להורג יותר. אין, כי ברגע שגלו, גלו. ועכשיו שנחרב בית המקדש, אז בכלל אין סיכוי. אם היה עוד בית המקדש, יכלו הסנהדרין לחזור.
אבל עכשיו אין לאן לחזור, ועל זה צריכים לפקוד, שאין לנו קשר ישיר חזק כמו שהיה לנו אז עם הקדוש ברוך הוא. בואו רגע נעשה קצת סדר בדברים. חמישה דברים אירעו בתשעה באב. חמישה דברים קרו. דור המדבר נגזר עליו שימות ולא ייכנס לארץ. כל מי שיצא ממצרים, רק יהושע בן נון וכלב בן יפונה זכו להיכנס לארץ. כל השאר, בגלל האבון של המרגלים, בגלל כל מה שהיה במי מריבה, עשו כמה עבירות רציניות בתקופת המדבר, כשבחו גזר עליהם שלא ייכנסו לארץ. החלום הגדול נגוז, מה שכולם חלמו, נגיע לארץ סוף סוף וכולי, בסופו של דבר התהפכה עליהם גורלם לרע, ונשארו במדבר ומתו במדבר. דרך אגב, הפרשה שקראנו שלשום, פרשת מטות מסעי, זה שתי פרשות מחוברות, שמה בפרשת מסעי מתוארים 42 מסעות שבני ישראל עברו ממקום למקום, חנוכן ויחנוכן ויחנוכן. באמת, זה מוזר, מה פתאום התורה כותבת כל מקום ומקום שעצרו? צריכים לדעת דבר אחד, מתי נגזר על דור המדבר שלא ייכנסו לארץ? מתי? מהרגע שיצאנו ממצרים, שבעה שבועות אחרי יציאת מצרים קיבלנו את התורה. חודשיים, פחות מחודשיים, קיבלנו תורה. ואז התחילו הבעיות. באו השמאלנים, דתן ואבירם וחבריהם, באו הפוליטיקאים, קורח וחבריו. כל מה שיש היום היה רק אז קצת בשינוי, אותה גברת בשינוי אדרת. בעיה אחרי בעיה, הפגנה אחרי הפגנה, תלונה אחרי תלונה. הקדוש ברוך הוא גזר, אלה לא ייכנסו לארץ. מתי הוא גזר את זה? שנתיים אחרי יציאת מצרים. זאת אומרת, 38 שנים הקדוש ברוך הוא טרטר אותם ממקום למקום, כדי שלאט לאט ימותו כולם, ודור חדש ייוולד, ואלה הדור שייכנסו. מי שיצא ממצרים לא נכנס חוץ משניים. אבל באמת הרבה לא יודעים. הרבה חושבים שכל ה-42 מסעות שהקדוש ברוך הוא מתאר בתורה, בפרשת מסעי, כולם היו אחרי הגזרה שלא ייכנסו לארץ. והתשובה זה לא נכון. מהרגע שנגזר שלא ייכנסו לארץ, עד השנה ה-40, עד מותו של אהרון הכהן, שזה חודש לפני סוף התורה, מה יצא? רק 20 מסעות. ב-38 שנים, 20 מסעות. זאת אומרת, בממוצע כל 6 חודשים קמו, פירקו את כל המאהל ועברו למקום אחר. ממקום למקום. עכשיו, הסיבה שכתוב בתורה את כל המקומות האלה, כי כתוב בתורה שאסור לשוב לגור במצרים. אבל בתורה כתוב עוד משפט שלא שמים אליו לב. אסור לגור לשוב במצרים, אסור לשוב לגור במצרים, באותה דרך שיצאתם ממצרים. אז אף פעם זה לא יהיה. זאת אומרת, יש בחור רומז לך, תהיה פיקח, מה אתה רוצה לגור במקום כזה תמה? מי רוצה לחזור לשם בכלל? אבל עובדה שבהיסטוריה חזרו לשם. רבנים גדולים גרו שם, כן? כולל הרמב״ם, רב עובדיה היה רב הראשי שם, בקהיר וכו'. טוב, נתקדם הלאה. חמישה דברים אירעו בתשעה באב, דור המדבר נגזר עליו שימות במדבר. חורבן בית ראשון על ידי הבבלים, לפני בערך 2600 שנה, הבבלים החריבו את בית המקדש, שבנה שלמה המלך, והוא עמד 410 שנים, ואז נחרב בית המקדש על ידי הבבלים, ו-70 שנה אחרי נבנה בית שני. היה מלך פרסי בשם כורש, ואז הפרסים עוד היו קצת יותר טובים מהיום, לא שולטים בטרור וכו'. והוא לא רק ששלח את היהודים מפרס לארץ לבנות את בית המקדש, הוא גם מימן את כל העבודה. היו נדיבים הפרסים פעם, שילם את כל העבודה. ובאו, כן, באו עזרא ונחמיה, והוא שילם את כל העבודה. ויש דעה שהמלך הזה כורש, הוא היה בן של אסתר מהחשברוש. ויש דעה שזה סתם היה מישהו אחר, גוי. היה גם פעם מלך נקרא דריוש, בארץ קוראים לו דריווש, אבל באמת בפרסית זה דריוש. אז היה תקופה יותר טובה ליהודים. מי המהפך עם המן, אחרי זה דריווש וקורש, זה היה תקופה טובה ליהודים. ואז הם קיבלו חופש,
באו לארץ, הקימו את בית המקדש. עזרא שלח הזמנה לתימנים, התימנים חיו בתימן. התימנים אמרו במלא יחרב בית המקדש הזה, לפי הנבואות. מה עכשיו נתרח, נעזוב את תימן, נבוא עד לשם. זה ככה טוענים שזה הסיבה שהם לא רצו לבוא. התימנים סירבו לבוא, עזרא עשה מה שעשה, בית המקדש השני עמד 420 שנה ונחרב קרוב ל-2000 שנה, כבר אין בית מקדש. אז בית ראשון נחרב בתשעה באב על ידי הבבלים, בית שני גם כן בתשעה באב על ידי הרומאים. הסיכוי שיקרה כזה דבר, שיבואו שני אימפריות שונות בתקופה של כמעט 500 שנה הפרש, ויעשו מצור על ירושלים, אז ירושלים הייתה מוקפת בחומות מסיביות, לא פחות מהכותל, כל האזור, העיר העתיקה, הכל היה מוקף בחומות. הבבלים עשו מצור בבית ראשון, שנה וחצי מצור, עד שנחרב בית המקדש. שברו את החומות בשביעי באב, לקח להם יומיים לפנות את כל הזהב. מחיר הזהב ירד ב-50% בעולם. תאר לך, היום מחיר הזהב זה קרוב ל-1,300 דולר לאונס. האונס זה 28 גרם. לא האונקיות הגדולות, זה שווה הרבה יותר. אונס קטן, כלום, זה כלום, מה זה אונס? 28 גרם, כמו שני הוגיות, כן? בערך 1,300 דולר. אז תאר לך עכשיו, קילפו קירות ממטילי זהב ענקיים, הוציאו לוחות של זהב, כל מיני עבודות של זהב. מחיר הזהב בבורסה של אז ירד ב-50%, ככה כתוב במדרשים. והבבלים החריבו בתשעה באב, והרומאים כעבור כמעט 500 שנה אחרי, גם כן תשעה באב. וזה אחרי מצור של 3 שנים. 3 שנים מצור על ירושלים. מתי נבקעו החומות? התחילו, ב-17 בתמוז נבקעו החומות, ו3 שבועות לאחר מכן נחרב בית המקדש. בית ראשון, בית שני. הדבר, הטרגדיה הרביעית שקרתה, ביתר נחרבה על ידי הרומאים. העיר ביתר הייתה עיר מפוארת מאוד, עם הרבה יהודים. יש כל מיני דעות כמה נשחטו שם. אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים. דבר אחד יודעים, אחרי כישלון מרד בר כוכבה, בר כוכבה הוא היה גיבור גדול. תארו לכם היום, אתה עכשיו יוצא למלחמה, חייל אחד, קופצים עליו 60 טרוריסטים של החמאס. רצים, חייל אחד שלנו, תארו לכם בריון כזה, בתנועה אחת הוא מפיל 60. ככה הוא היה חזק. מרוב שהוא היה חזק, מיד השתכנעו שהוא חייב להיות המשיח. זה לא אדם רגיל, יש לו כוחות אדירים. הוא היה בר כוכבה, הוא היה שומר מצוות. ואז מה קרה? איך אומרים, הגאווה עלתה לו לראש. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אל תעזור לי ואל תזיק לי, אני מסתדר לבד. לא עברה דקה, בא נחש, עקץ אותו ומת. אחרי שמת, רבי עקיבא הודה שטעו. הנה לך ראיה שאפילו החכמים הכי גדולים בהיסטוריה לפעמים יכולים לטעות. ורבי עקיבא לא היה לו אגו ולא היה גאוותן, מיד הודה בטעות שלו. לא כמו היום, אחרי שנפטר הרבה, ממשיכים עד היום לבלבל את המוח כבר 20 שנה, שהרבה לא מת, הרבה לא מת. תפסיק כבר עם השטויות האלה. הרבה הצדיק, הרבה נפטר, הרבה יכול היה להיות משיח, לא זכינו לגאולה, הרבה בגן עדן עם כל הצדיקים, ואנחנו יתומים נשארנו לאלו אב, ומחכים למשיח האמיתי שיבוא. זהו זה, מספיק עם הבלוף הזה כבר, מספיק. זה לא מפסיקים עם השטות הזאת ונלחמים, וזה גורם ללשון הרע ולפוליטיקות ולמחלוקות. די, אדם צריך להפעיל את הראש שלו. אתה רואה שבר כוכבה ברגע שמת, מיד הודו החכמים שטעו. משמע שנפטר, אמרנו, אם היית משיח היית גואל, לא גאלת, אתה לא משיח, נגמר. ומה קרה? הרומאים התנקמו, עשיתם מרד, המרד נכשל, הרומאים שחטו את כל אנשי ביתר. נהרות של דם היה ברחובות, נהרות. אתם מכירים את הימים האלה שיש שיטפונות ואתה מסתכל במדרכה ואתה רואה כל כך הרבה מים זורמים לכיוון הביוב? אתם מכירים את זה? תנסה רגע לדמיין שכל זה זה דם. אבל החלק היותר עצוב
זה היה גם הביזיון, לא רק הרצח. כי לפעמים רצח, עם כל הכיף שבדבר, רוצחים אותך פה, אתה מיד נכנס לגן עדן. לא סוף העולם, להיות בגן עדן עם כל הצדיקים, נכון? אפשר לחיות עם זה, לא? אבל יש בעיה אחרת פה. אחרי ששחטו את כולם, לא נתנו לקבור אותם. הגופות היו שוכבות ככה, בלי סוף גופות, ערימות של גופות. עכשיו תאר לך, אתה עומד, אתה רואה הרב שלך, הרב ההוא, הרב הזה, אשתך, אחותך, ההורים שלך, כל מיני אנשים שוכבים ככה גופות, אתה לא יכול לקבור אותם. מה עשו הרומאים? תראו מה זה אכזריות. לקחו, הקדוש ברוך הוא ראה שהם לא נותנים לקבור את הגופות, זה היה גורם לחורבן של כל הארץ, כי דיזנטריה זה היה גורם. ברגע שלא קוברים את הגופות זה גורם למחלות, למגפות, מתחילים לבוא חולדות, עכברים, גם נגמר הסיפור, תוך חודש כולם מתים. הקדוש ברוך הוא נאלץ לעשות נס ששלוש שנים הגופות לא הסריחו. נס גמור, ראית בחום של הארץ, תחשבו מהתקופת תמוז, תקופת יולי-אוגוסט, איזה חום נוראי, גופה של מת, שעה היא עומדת, היא מלאה בתולעים כבר. שעה אחת תשים אותה בחום, נגמר הסיפור. שלוש שנים הגופות עמדו ולא הסריחו. מה עשו הרומאים עם אחשימם? ראו את הנס, תראו מה זה הדר רשעים, על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה. הגויים הרוצחים האלה שבאו ורצחו את כל היהודים של ביתר, רואים שהגופות לא מסריחות, רואים כנס משמיים, אבל לא יערערו, אולי טעינו, רצחנו אולי צדיקים פה, הקדוש ברוך הוא מתערב, עושה להם ניסים לגופות שלהם, לגופות שלהם. מה עשו? לקחו את הגופות, עשו מהם גדרות. גדרות, מה פירוש? במילא הרגו את כל היהודים, אז כל רומאי פלש לו לווילה. כולם חיים שם בביתר, זה היה עיר יפהפייה, מקומות של תורה וכו'. אז הם כבשו את העיר, כל אחד גר לו שם, רצו לעשות לעצמו גדר. מה היה עשה? עכשיו להתחיל לבנות גדרות? לקחו גופות, שמו אותם בערימות, ככה, בצורה של גדר, אחד על השני, וככה הקיפו את הכל בגופות, אחד על השני, קשרו אותם, ככה עשו גדרות מגופות של אנשים. תאר לך איזה דבר נורא זה, אתה פתאום בא, אתה מסתכל גדר, אתה רואה הרב הזה בגדר הזאת, והרב ההוא בגדר ההיא. אתה מבין איזה חורבן היה? תכף נראה למה השם עשה לנו את זה. זה העיקר של השיעור היום. מה שהיה אפשר לקרוא בספרי היסטוריה. השאלה מה יהיה? על זה באנו לדבר. אז זה החורבן הרביעי שביתר נחרבה על ידי הרומאים, בעקבות כישלון מרד בר כוכבא. והדבר החמישי, טורנוסטרופוס חרש את כל ירושלים כדברי ירמיה הנביא. נבואה של ירמיה שככה העיר תחרש. חרשו את כל ירושלים, לא השאירו כלום מהיסוד, הכל הכל הפכו, הכל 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 נהרס. והנה פלא פלאים, הכותל המערבי נשאר עומד עד היום. שיש לנו נבואה שזה מבוסס על פסוק בשיר השירים, הנה זה עומד אחר כותלנו, מציץ מן החרקים, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. מה הכוונה? הנה זה בלשון הווה. זאת אומרת, כל דור ודור אפשר יהיה לומר, הנה זה כותלנו, משגיח, כן? למה? כתוב במדרש, מדרש שיר השירים, מדרש רבה על שיר השירים, על הפסוק הזה, שנשבע לו הקדוש ברוך הוא שאינו חרב לעולם. שומעים? כל כך הרבה פעמים החריבו את ירושלים, רעידות אדמה, בעיות, מלחמות, בלי סוף, הכותל נשאר עומד, ואין בכותל מלט. זה לבנים עומדות אחת על השנייה בלי מלט, בלי הדבקה. כל מה שצריך זה שהערבים ידחפו עם טרקטור, איזה לבנה שניים מלמעלה עם טרקטור, שזה ייפול למטה, וכל הכותל יתמוטט. והנס הזה עומד כבר 2000 שנה, ולא רק זה, גם בבית הראשון היה את הנס הזה, שנשאר הכותל. איך זה מחזיק? הקדוש ברוך הוא, השכינה במערב, מחזיק את הכותל, עומד, ברוך השם. טוב, נתקדם הלאה. על מה חרב בית המקדש הראשון? בית המקדש הראשון חרב על 3 פשעים שעשו העם. 1, גילוי עריות. 2, שפיכות דמים. 3, עבודה זרה. כל סוגי עבודה זרה, תשאלו איך אנשים שיש להם בית מקדש מבזבזים דקה בחיים שלהם על עבודה זרה.
מי הולך ועוזב יעלומים בשביל לחפש מטבע מכסף? גם זה לא. מה יש בעבודה זרה? אין בזה כלום. אלא מה? כיוון שהיה רמת קדושה גדולה מאוד בעולם, ככה היה גם רמת טומאה גבוהה מאוד. כוחות הטומאה היו חזקים, היה כישופים. אתם רואים בתורה שהחרטומים של פרעה זרקו את המקל על הרצפה, נהפך לנחש. זה פסוק בתורה. אם לא היה כתוב בתורה, אף אחד לא היה מאמין. אם היית עכשיו קורא בגמרא, אתה בא לחילוני, אומר לו, אתה יודע, החרטומים זרקו מקלות, נהפכו לנחשים. עזוב אותך, סיפורי סבתא. אבל זה פסוק בתורה. ורוב החילונים בדרך כלל מאמינים שהתורה היא מבורא עולם. אז הנה לך פסוק בתורה שהשם מעיד על שונאי ישראל שלקחו מקל והפכו אותו לנחש בכוח הקסם. שומעים? מה שנקרא בלק מג'יק. אז בית המקדש הראשון נחרב על שלוש עבירות הכי חמורות שיש בתורה. למה מחשיבים אותם לשלוש עבירות הכי חמורות בתורה? כי כל שאר העבירות בתורה, יש עבירות יותר חמורות, אבל הן לא אותו דבר כמו השלוש האלה. למשל, חילול שבת זה עבירה חמורה מאוד. אבל שלושת העבירות האלה, התורה אמרה, אם מישהו כופה עליך לעבור עליהם, אתה צריך למות ולא להסכים. אומרים לך להשתחוות לפסל, לאלילים וכו', אסור לך להסכים, אתה צריך להגיד שמה ישראל ולמות. אומרים לך תרצח בן אדם אחר אם לא נהרוג אותך, אסור לך להסכים. אומרים לך תלך עם אשת איש, אישה שנשואה למישהו אחר, תשכב איתה אם לא נהרוג אותך, אסור לך להסכים, אתה צריך למות ולא להסכים. שאני, כל פעם שאני קורא את זה בא לי לפקוט. אני אומר, התורה אומרת, יבוא גוי, ישים לך אקדח סכין בראש, יגיד לך, שומעים? יגיד לך, תשכב עם אישה נשואה, אם לא אני הורג אותך, אתה צריך למות. מה עם הילדים שלך, מה עם אשתך, מה עם כל מה שטרחת, הכל הולך. אתה צריך למות על זה. והיום האנשים עושים את זה מבחירה כל הזמן, בלי הפסקה. מעל הארץ, זימת, אין לכם מושג מה הולך היום. אתם בכלל לא מבינים. נורא והיום, נורא והיום מה שהולך עם נשים נשואות היום. נורא והיום. בארץ ובעולם, בכל מקום. זה כבר מחלחל הלאה לקהילות הדתיות גם כן. זה לא רק במקומות של חילונים. נורא והיום, ממש, ממש פחד פחדים מה שקורה. טוב, בית המקדש השני נחרב על שנאת חינם ולשון הרע. אומרת הגמרא, לשון הרע שקול כשלושת העבירות ביחד. גם גילוי עריות, גם שפיכות דמים, גם עבודה זרה. למה? אומרת לך התורה, תראה, שלוש עבירות עשו עם ישראל, נחרב להם בית המקדש, כעבור 70 שנה נבנה מחדש. כשבאו והתחילו לדבר לשון הרע אחד על השני ולשנוא אחד את השני על כלום, 2,000 שנה לא השתקמנו מהאסון. הקדוש ברוך הוא לא מוחל 2,000 שנה עד היום. עכשיו, מה הסיבה? אסביר לכם מה הסיבה. שהיום, עד היום, אנשים ממשיכים כל הזמן לדבר לשון הרע. אם היה דור אחד שכולם מפסיקים, אז היה נבנה כבר בית המקדש. כי כבר תיקנו את האבון. האבון שגרם לחורבן עוד לא תוקן. פירוש, כל יום ויום ממשיכים לדבר לשון הרע, תכף נראה על מה מדובר פה. מה זה באמת שנאת חינם? מה זה שנאת חינם? בדרך כלל אדם ששונא מישהו, מה הסיבות שהוא שונא אותו? חייב לו כסף ולא משלם, דיבר עליו דברים לא יפים, מזלזל בו, לא אומר לו שלום, אני יודע, עיקה אותו, ביש אותו, גנב לו את האישה, הוא רצה להתארס איתה, מישהו אחר בא, כל מיני סיבות, נכון? מתחרה שלו בעסק, פתח לו חנות ממול. זה בדרך כלל הסיבות שאנשים שונאים אחד את השני, נכון? אז זה אי אפשר לקרוא לזה שנאת חינם. יש משהו שגרם לשנאה. אז מה זה שנאת חינם? שנאת חינם זה שנאה שהיא על כלום. אין כזה דבר שנאה שהיא על כלום. תמיד שאתה שואל אדם, למה אתה שונא את פלוני? הוא יגיד בגלל כך וכך. אבל הכוונה שנאת חינם, שהסיבה היא אינה אמיתית. היא לא סיבה ממשית שמצדיקה שתסנה את האדם. אדם שהרס לך את החיים, אתה מבינים, התורה יודעת למה אתה שונא אותו.
אדם שמבזה אותך בכל מקום והורס לך את השם, אז מבינים, כואב, אתה כועס עליו. אבל אדם שאתה לא אוהב את המבטא שלו, לא אוהב את המבטא שלו, אתה גזען, ככה חינכו אותך, ככה יצאת, יצאת גזען, שומע מבטא של מישהו, שם עליו איקס מיד, לא אוהב אותו, רוצים להזמין אותו, רוצים שהבת שלך תשתדך איתו, מיד אתה שם על זה וטו. למה? לא בשבילך, כי אתה גזען. זה דוגמה לשנאת חינם. דוגמה נוספת, קנאה. אדם מצליח מאוד, מה הוא גנב ממך? מה זה עניינך? יש לו חנויות, הולך לו, שומר שבת, הוא נותן צדקה, הוא ישר, יש לו ברכה בעסקים, השם ברך אותו, השם ברך את אברהם בכל, גם יצחק, גם יעקב. אז מה זה עניינך שיש איזה שכן או חבר או איזה בן דוד שהצליח ואתה נכשל בעסקים? האם זה סיבה לשנוא אותו? אין לזה סיבה לכאורה, הוא לא גזל משלך, זה לא שעכשיו הוא לוקח את העושר שלו מהכיס שלך. אז ממילא אין לך שום סיבה לשנוא אותו. הנה לך דוגמה נוספת לשנאת חינם. דוגמה נוספת, אמנם כתוב שמותר לקנא בתלמידי חכמים. אם אתה רואה מישהו שיודע הרבה תורה ואתה לא יודע הרבה, מותר לך לקנות בו. אבל האם מותר לך להזיק לו בגלל זה? כששואלים אותך, תגיד כבוד הרב, מה אתה חושב על הרב הזה והזה? אתה מקנה בו כי הוא הרבה יותר גדול ממך. אז מה תגיד? למה תגיד עליו דברים רעים? אם הוא פושע שעושה עבירות, כמו כל מיני פושעים שצצים כל שני וחמישי לצערנו הרב, מסקנים היפים שלהם, אם הוא כזה, מצווה לדבר עליו בלי שום רחמים שיזהרו ממנו הציבור. ככה זה ההלכה, אין מה לעשות. אם אתה לא תדבר, אנשים יפלו לו במלכודת, במלכודת שלו, אם זה כספים, אם זה נשים, אם זה רודף כבוד, גאפתן וכו'. אבל אם זה אדם שאתה סך הכל מקנה בו בגלל שיותר גדול ממך בתורה, או שיש לו בית כנסת יותר גדול, או לא יודע מה, כן? אז מילא אם אתה מקנה בו, לא עברת עבירה. אחד שמקנה ברב עובדיה, הוא עבר עבירה? שום דבר, זה מצווה לקנות ברב עובדיה. לפחות אתה מקנה בו, בלא באיזה כדורגלן פלגמט שבועט בחתיכת אור. אז אתה לפחות מקנה מקנה באחד שכל החיים שלו עמד על עצמו. אבל לקנה ולהתחיל ללכלך, זה כבר רצח. זאת אומרת, ממה שמותר עד מה שאסור, ההבדל הוא דקה, שנייה. משפט אחד זרקת, נגמר הסיפור. אני לא אשכח, דודה שלי, שתהיה בריאה, לפני שהם חזרו בתשובה כל המשפחה, היא הייתה ליכודניקית. הייתה מהשרופות של הליכוד. מה, לא ידע מה זה תורה, כלום. יום אחד הם חזרו בתשובה, התחילה להבין מי זה הרב עובדיה. ואז היא פתאום הבינה, כשהיא הייתה חילונית, היא הייתה מדברת נגד הרב עובדיה בלי הפסקה לשון הרע. איך הוא מתיר להחזיר שטחים, ואז הליכוד היה ימני, לא כמו היום נהיו שמאלנים. אז הם היו ימנים באמת. אז היא הייתה מדברת, מה זה להחזיר שטחים, ואז היה איזו תקופה שהדתיים הלכו עם המערך, וכל זה, אז היא דיברה נגדו. אז שהיא הבינה את גודל הנזק שהיא עשתה, היא באה אליו למשרד שלו, לבקש ממנו מכילה. אז היא אומרת, היא מספרת שהיא נכנסה לשם, אומרת, כבוד הרב, אני בושה ונחלמת, אני לא ידעתי מה זה רב בכלל, וקל וחומר לא מי זה הרב עובדיה, ודיברתי ואיך הוא מתערב בפוליטיקה, אמרתי הרבה שטויות ששמעתי כל הזמן מדברים ברחוב. אז באתי לבקש מחילה, אני מרגישה שלא הולך לנו בחיים, אני מרגישה שרובצת עלינו כללה בגלל זה, ככה היא אמרה לו. אז הוא אמר, אז הוא ככה אמר לה, מה פתאום, מי אני בכלל? מה פתאום, מחול לך, מחול. לא רק שמחל, גם בירך אותה. היא לא נרוויחה מזה. רוב האנשים הם לא ככה. אה, כן? דיברת על לשון הרע? פרסמים הודעה בעיתון עכשיו. שאת מבקש את זה, ועוד רוצה להוציא מזה משהו לטובתו. הבנתם? אתה פגעת בי ברבים, אז אתה גם תפרסם ברבים. אז עזוב אותנו השטויות שלך. יאללה, אדם צריך להיות רך. לא יהיה כאן, כתוב, לא יהיה קשה כארז. לעולם יהיה אדם רך כקנה ולא קשה כארז.
למה כותבים מזוזות עם קנה, והיום בכלל עם נוצה שזה עוד יותר רך? כיוון שהתורה רצתה ללמד אותך שתהיה רך למחול, אל תהיה קשה. יש אנשים קפדנים, 10 שנים עבר הוא לא מוחל. אני מכיר אחד שהוא יום אחד החבר שלו הציע לו לעבוד אצלו בגננות. גננות, הפועלים היו גויים. אמר לו, אתה תשגיח על הגויים, אני הולך, אני בא, אתה תשגיח על הגויים, אתה לא צריך לעבוד קשה, תשגיח שהם חותכים את הדשא, גוזמים את העצים וכו', אבל אתה אחראי, אני עכשיו הולך להביא אוכל לגויים מהמסעדה, אתה אחראי שהם לא יגנבו כלים, כי הרבה פעמים גונבים איזה כלי יקר ונעלמים. אז ההוא, הוא לא בדיוק היה האיש המתאים לעבודה. איך אומרים, הגויים עבדו עליו, גוי אחד גנב איזה כלי. זה הסיפור הזה היה לפני אולי 12-13 שנה. הכלי הזה היה, עלה אז $50. אז בסוף היום הגנן הוריד לאדם הזה $50 מהיומית. נגיד היומית זה $100 ליום. אז הוריד לו $50 על הכלי. הוא אמר לו מראש, אם יגנבו כלים אתה אחראי. הייתם צריכים לראות כמה שנים הוא שנה אותו בגלל $50 האלה. שעות על גבי שעות הייתי קודח לו במוח שימחל, שימחל, בשום פנים ואופן הוא לא מוחל, על $50. עכשיו תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה, מה הייתם חושבים? שהאדם הזה חולה, קמצן? בכלל הוא לא קמצן, נדיב, מקפיד במעשרות, כל פעם שרואה מסכן נותן את הכסף האחרון שלו, זה לא נובע מקמצנות. בדיוק. לפעמים אדם יותר מדי קפדן, אפילו במידת האמת, יותר מדי מעמיד את ההלכה על האמת. כתוב, לא חרבה ירושלים, אלא שהעמידו בה את ההלכה, לא זזו מילימטר, שום פשרות, שום כלום. צריך לדעת לפעמים להיות גמיש. גם לפעמים אדם גנב לך הרבה כסף, אבל אין לו עכשיו את היכולת להחזיר. תעבור קצת לקראתו, תפתח לו פתח, אפילו שייתן חצי, משהו שהוא יזכה לעשות תשובה. יש כאלה, לא. תשמע, אני חייב לך 1,000,000, אספתי, הרגתי את עצמי, ארגנתי 900,000. אתה מוכן לקבל ולמחול לי? מה פתאום? כשיהיה לך את 1,000,000 תודיע לי. ניפש, לך כך קודם כל את 900. אני מכיר כאלה שעשו את השטות הזאת ונשארו בלי כלום בסוף. איזה שאלה, זה שאלה. זה המציאות, זהו, יש כאלה אנשים. טוב, נתקדם. פלגמט אמיתי זה. טוב, חבר'ה, גם ככה חם לי, לא להוסיף אש פה. הג'קט זה לא הבעיה, הפנים בוערות. תשמעו טוב, תשמעו טוב. מה זה באמת שנאת חינם? התחלתי להסביר. בואו אני עכשיו אסביר לכם מה הבעיה. כתוב בפרקי אבות, כל אהבה שתלויה בדבר, בטל הדבר בטל האהבה. אדם עכשיו רוצה להתחתן עם מירי. לא, מירי, למה הוא רוצה להתחתן עם מירי? 1.99 מטר גובה. התלהב. אמרו לו שגבוהות זה במודה היום. החליט להתחתן איתה בגלל הגובה. מה יקרה חס וחלילה, יום אחד היא תהיה קצת מקופפת, הלך הגובה, נגמרה אהבה. אדם מתחתן עם שפרה. למה רצה להתחתן עם שפרה? אבא שלה יש לו מלון $100 מיליון במרכז תל אביב, הוא כבר רואה את עצמו מנהל את המלון, נשאר בוויקנדים בסוויטה שם עם הג'קוזי, משחק קצת טניס עם כל המי ומי של תל אביב, הוא כבר רואה את החיים שלו. אבל פתאום האבא אמר לו, תשמע, אמנם אני אדם עמיד, אבל המוטו שלי בחיים, שבניי ובנותיי צריכים להזיע בשביל ההצלחה. לך תעבוד בשוק הפשפישים. אז הלך המלון, הלכה אהבה, חודש אחרי גירושים. מובן למה? כל דבר שהקשר נעשה על אינטרס, זה מה שקוראים היום בשפתנו אינטרס. בפרקי אבות קוראים לזה, יש אהבה שתלויה בדבר. הדבר הזה שמדברים עליו זה אינטרס. ברגע שהיה לך אינטרס, למשל לפעמים בחורה רוצה להתחתן עם בחור בגלל שהוא תלמיד חכם גדול, היא לא אוהבת אותו, הוא לא מוצא חן בעיניה, אולי באמת היא בכלל רצתה מישהו אחר לגמרי,
אבל אמרו לה, מה יהיה לך כבוד, כל מקום שתלכי יעמדו בשבילכם, ואני יודע מה, ו... אז היא כבר ראתה את הזה. עכשיו יום אחד התלמיד חכם הזה, איך אומרים, שרח. נהיה הוא את ביתר, התחיל ככה להזמין משחקים באינטרנט, אפשר כבוד הרב, אפשר גם תורה וכדורגל, למה לא? לאט לאט, לא חכם ולא כלום. הלך האינטרס, בטל אהבה, כן, זה מובן, זה ככה כל העולם. גם בשותפויות, לא רק בחתונה. שני שותפים, אחד אופה, השני מיליונר. האופה לא יכול לפתוח פיצריה, והמיליונר לא יכול. המיליונר לא יודע להכין פיצה, והאופה לא יודע לפתוח כי אין לו כסף. באים שניהם, שידוך משמיים, כל אחד יש לו אינטרס אצל השני. המיליונר רוצה להרוויח כסף על הכסף שלו, וזה בעל מקצוע יביא לי כסף. והעני, האופה, הוא רוצה גם כן לעבוד בעבודה שהוא אוהב, רק אין לו לפתוח, אז הוא הולך עם העשיר בשביל הכסף. מה קורה עכשיו? האופה שבר את שני הידיים. שנה גבס ככה עכשיו. איך יעשה ככה עם הפיצות? יעשה לנו תרגילים, ככה יזרוק לנו את הבצק באוויר. אין, הידיים שלו ככה מקובעות. מיד העשיר מאבד עליו את הסבלנות. הלך הדבר, הלכה אהבה. אהבה הכוונה הקשר. עכשיו, יש אותו עיקרון עובד בשנאה. יש שנאה שאתה שונא אדם על שנאה. אם הדבר שאתה שונא אותו הלך, מיד בטלה השנאה. למשל, חייב לך $1,000, ועושה ממך צחוק, לא משלם. ואתה שונא אותו, שנה, שנתיים, כל פעם שאתה רואה אותו, רשע מרושע, גנב. יום אחד הוא בא, בוא הנה תשמע עוד שבוע יום כיפור, חטאתי, אביתי, פשעתי, הנה $1,000, הנה מכתב מכילה, סלח לי, אני מצטער על כל העוגמת נפש. מרגע אחד הוא נהיה אוהב שלך. איך שקיבלת את הכסף וראית את ההתנצלות וזה, חיבק אותך וזה, כל הקש היה לך ברגע נמוג. הלכה הסיבה, הלכה השנאה. אבל שנאת חינם אין סיבה. אין סיבה מוחשית אמיתית. ממילא, כיוון שאין משהו אמיתי, זה לעולם לא ילך. והשנאה הזאת אף פעם לא מפסיקה. הבנתם מה קורה פה? כיוון שאין באמת על מה לשנוא את האדם. סתם אתה שונא אותו מכינה, סתם שונא אותו בגלל גזענות. לא עשה לך שום דבר. בואו רגע נסכם את הדברים לפני שנסיים. שמעו טוב. קודם כל, הגמרא אומרת, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. זאת אומרת, אם לא נבנה, זה אשמתנו. כל אחד לפי מידתו. דבר נוסף, איך מתגברים על השנאה? יש לך שונא, אתה לא יכול לסבול אותו. פה אנחנו עושים סולחה, נושיב אותך איתו באותו סולחה. לא מסוגל לראות אותו, עזוב אותי, בשום מחיר, לא יכול. איך מתגברים על כזה דבר? שוברים את האגו. יש כלל בחיים. אתם שומעים? אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. אם יש פעולה שאתה לא מסוגל לבצע אותה, תכריח את עצמך לבצע אותה בכוח. אבל אל תדאג, אתה לא תצטרך להכריח את עצמך לאורך זמן. בפעם הראשונה יהיה לך קשה מאוד, פעם שנייה טיפה פחות, פעם שלישית קצת פחות, קצת פחות, קצת פחות, עד שלא רק שאין לך קושי, התרגלת ויש איזו נקודה שאתה מתחיל גם לאהוב את הפעולה. זאת אומרת, יש אוכל, למשל המרוקאים. בשנות ה-50-60 וכו', האם אפשר היה למצוא מרוקאי שאוהב גפילטה פיש? זה היה מתקבל על הדעת בכלל כזה דבר? היום יש לך אלפים של מרוקאים שהם אוכלים גפילטה פיש בשיטה כל שבת. מה קרה למרוקאים שפתאום אוהבים במקום דג מרוקאי חריף גפילטה פיש? הסיבה היא, האשכנזים נסו למרוקו להיות שם רבנים. לימדו בישיבות. לימדו אותם את מנהגי אשכנז, ואז המרוקאים הושפעו מאוד מהאשכנזים. לא כולם, חלק. שהיה להם רבנים אשכנזים, וחלק מהם לא אוכלים קטניות בפסח, כמו האשכנזים וכו'. הרבה מהמנהגים של אשכנז חדרו למרוקו. ומה רואים מכאן? שאפילו אשכנזי שהרב שלו הזמין אותו, מרוקאי שהרב שלו האשכנזי הזמין אותו לשבת, והביא לו גפילטה פיש, אני מתאר לעצמי את הפעם הראשונה שהמרוקאי קיבל את הגפילטה פיש, מה עבר לו בראש. והנה אחרי 20-30 פעמים,
הוא התחיל לבקש, יש עוד מנה. כי ככה זה העולם. הקדוש ברוך הוא עשה את האדם מסוגל להסתגל לכל מצב. אתם יודעים, בשואה, אנשים שהיו בנקאים, מכירים את אלה עם הפייפ, עם הפפיון, שבאים הנהג עם הרולס רויס הזה, פותח לו את הדלת, והוא יושב ככה ומסתובב בברלין, וכולם מסתכלים על היהודי המיליונר עם הבלורית שלו והסיגר. מכירים את אלה? הוציאו אותם מארמונות, ארמונות כמו במוזיאונים של פריז, כן? והם הלכו וחיו בביוב, עם חולדות בגודל של אבטיח. שם הם הלכו לחיות. 3 שנים הם גרו בביוב. ילדים היו מתים מהדיזנטריה, מהזיהום שם. אנשים שחיו בארמונות, עניני הטעם, גמרו בתוך ביוב והתרגלו לחיות בביוב. חיו, שרדו בביוב. בדרך ההיגיון, האדם היה צריך רק מצער למות. גם לזה הסתגלו. אדם יש לו כוח הסתגלות. ככה השם ברא את העולם. ממילא, למה אני מספר לכם את כל זה עכשיו? תשמעו טוב. אם יש לך שונא, נגיד קוראים לו איציק. כל יום תגיד, איציק, אני מת עליך. אוהב אותך, איציק, אוהב אותך. עכשיו תגידו, מה, אתה צבוע? אל תדאג, אתה לא צריך להגיד את זה ליד אנשים. תגיד את זה כשאתה לבד. איציק, אתה אחלה גבר. איציק, אוהב אותך. איציק, בכלל לא מקפיד עליך. איציק, מבין אותך. אין שום בעיה. ככה תדבר, 2-3 שבועות, פתאום תראה, כשביום שתיפגש באותו איציק, אתה ממש אוהב אותו. מה אם לא מפריע? בדוק. שלא בא לשמה, בא לשמה. ודאי. זה מה שקורה. הרי המוח של האדם מסגל את עצמו לפי מה שהוא שומע. אם אתה אומר למוח שלך, למה אתה שולח לי כאבים לגב? אין לי כלום בגב. תתחיל לדבר עם המוח שלך, תראה תוך 2-3 שבועות הולכים כל הכאבים. בסדר? זה מחקר בדוק. כל מה שאתה מאכיל את המוח, הוא אוכל. לטוב ולרע. למשל, הכופרים בארץ, איך הם מחלישים את הבעלי תשובה? עם אותו משפט מטופש, אם תחזור בתשובה, מאיפה יהיה לך כסף? מי יפרנס אותך? אם אתה בונה עלינו, תשכח מזה. תלך מהר לאוניברסיטה, תוציא תואר ראשון ושני ושלישי וחמישי, כי אם לא, לא יהיה לך מה לאכול. והמשפט המטופש הזה, הכפירה נשמע, הוא מטייל ועובר מאוזן לאוזן ומפה לאוזן, וכולם נחלשים באמונה בגלל הבורות והטיפשות הזאת. כאילו שהקדוש ברוך הוא יש לו איזה מגבלה שהוא צריך שתשב עם הכופרים באוניברסיטה על מנת שיהיה לך תואר כדי שיהיה לך מה לאכול. כאילו הירקנים בשוק הקרמל שאת השם שלהם בלי שגיאות הם לא יודעים חלק מהם לכתוב, אין להם מיליונים. וחוץ מזה שהעיראקים והפרסים והגרוזינים וכל אלה שבאו לא ידעו מילה בעברית ונחתו בארץ ופתאום יש להם בתים וחיתנו ילדים והשם דאג לכולם וכולם איכשהו אוכלים ואף אחד לא מת ברעב, כל זה, זה אף פעם לא היה. בלי האוניברסיטה מה נאכל? אז מה הנקודה פה? מה הנקודה פה? אתם יודעים, אני מכיר אחד, הוא בעל של דודה של אשתי. בחור ישראלי מבריק. בחור ישראלי מבריק. יש לו תואר באוניברסיטת תל אביב, הרווארד, קולומביה, ייל. איזו אוניברסיטה הוא לא היה. יום אחד הוא התחתן עם דודה של אשתי. לפני 19 שנה זה היה המעשה הזה. הבחור הזה, כל עבודה שהוא חיפש פה באמריקה, יש לו תוארים, איך אומרים, אובמה, את הנעליים שלו לא יכול לצחצח. מרוב שיש לו תוארים, הישראלי הזה. כל עבודה שהוא בא, אומרים לו, סיר, גבי, רואה את הנולד גבי. סיר, you overqualified. אתה יותר מדי טוב בשביל העבודה הזאת. אין לנו, אנחנו לא יכולים להסיק אותך, אתה יותר מדי מומחה. 3 שנים לא מוצא עבודה. נולד לו ילד, לא היה לו כסף ללול ולעגלה, אני הלוויתי לו כסף, שמעו טוב. שמעו טוב טוב את הסיפור. אני הלוויתי לו כסף לעגלה וללול, והוא יש לו פי 20 יותר השכלה ממני באוניברסיטה. ואני הלוויתי לו כסף, שמעו טוב,
שיקנה, ואז בגלל שהלוויתי להם את הכסף, אז הם הרגישו הכרת הטוב אליי, נתנו לי כרטיס הגרלה של דירה במנהטן. היה במנהטן, יש כזה קואפים שאתה שם כסף ומחכה כמה שנים. עד שקוראים לך. ביום שקוראים לך, קיבלת דירה בגרושים. תאר לך עכשיו, יש בניינים שהם קואפ, קורפרטיב. כל דירה שווה, נגיד, אז בזמנו הייתה שווה, נגיד, 200 אלף דולר. דוגמה. אתה שם כמה אלפי דולרים בודדים, ואתה עכשיו יושב ומחכה. אולי אף פעם לא יקראו לך. אולי ייקח 10 שנים. אולי ייקח 3 שנים. אין, זה מה, הכל בידי שמיים. אז הם התחתנו, עברו ללונג איילנד, אז אמרו, אין לנו מה לגמול לך. אבל אנחנו יודעים שאתה עומד להתחתן ואתה מחפש דירה. קח לפחות את הכרטיס הגרלה. נתנו לי את הכרטיס הגרלה, אחרי שבועיים קראו לי, נהיה לי דירה. הבנתם? הכל בזכות שהוא אובר קואליפייד. הבנתם? היום הוא כבר מיליונר. 3 שנים הוא סבל, לא היה לו עבודה, הוא היה מיואש מהחיים. אז אביו נפטר, נתן לו ירושה שלמה, והוא גם מצא עבודה טובה. ויום אחד אני מגיע לאיזה טיסה, ואני רואה הוא יושב לידי במטוס. אני בא לעלות על המטוס, הוא בדיוק במושב לידי. אמרתי לו, אתה רואה, אחרי כמה שנים, הקשבח הוא הפגיש בינינו, כל הטיסה נתתי לו סמינר. איך הקשבח הוא מריץ את העולם? אתה חושב שאם תהיה משכיל, יהיה לך כסף? הרי שלמה המלך כבר הקדים אותך ואמר, לא לחכמים לכם. אז בואו רק נסכם את הנקודה. שמעו טוב. אתה צריך להתחיל להגיד, אני אוהב אותך, אוהב אותך. הרי כתוב ב... שלמה כתב במשלי, אם רעב שונאך, האכילהו לחם. למה? יש לך עכשיו שכן שעושה לך הרבה צרות. רצית להגדיל את המרפסת, הוא הלשין בעירייה. הוא חונה לך בחנייה כל יום. עשה לך פעם שריטה באוטו שקנית אחרי 20 שנה של חסכונות. אתה לא סובל אותו. מה עכשיו שמעת שהוא פיתרו אותו מעבודה, יש לו בעיות בפרנסה, אתה רץ, מביא לו אוכל לשבת. בוא, תראה, אשתי הכינה חמין, משהו עולמי. בוא, משה, בוא. מה אתה מביא לי אוכל? מה, אתה יודע הרי שאני אויב שלך. אני זוכר שפעם היה איזה אחד שעשה לי משהו לא נחמד, בלשון המעטה. ואז שמעתי שהוא הפסיד הרבה כסף, והוא הגיע ממש למצב של פת לחם. אז הלכתי, יש פה תומכי שבס, אתם יודעים, שנותנים ארגזים. כן. אמרתי, אני באופן אישי אביא לו את הארגז. היום אני מצטער שעשיתי את זה, למה? אני חשבתי לתומי, מסכן הבן אדם, נפל, יאללה, אל תקפיד עליו, תביא לו ארגז. היה ערב פסח, ארגז מלא בשרים, ביצים, מצות שמורות, בקבוקי יין, ארגז ענק. כשהבאתי לו את זה, הוא כמעט התעלף, הוא התחיל לפקוט, היה מאוד לא נעים. כאילו, אומר, מה, אתה, מכל האנשים בעולם, אתה כאילו חס וחלילה באת לרקוד לי על הדם? זה לא הייתה הכוונה כמובן, גם זה מסוכן, לפעמים אתה מתכוון לטוב ויוצא מזה משהו לא כל כך טוב. בכל אופן, אם רעב שונאך, אכילהו לחם. ואם אתה יודע שהאגו שלו לא ייתן, שלח לו בעילום שם. מה אכפת לך? למה? כי נתינה מולידה אהבה. אתה רוצה לאהוב מישהו, תן לו דברים. כל הזמן תן לו, תן לו. זה מוליד אצלך אהבה. וגם המקבל נקשר איתך בחבלי אהבה. תדע לך את זה. זה גם הערכה וגם אהבה. בואו נסכם. בימות משיח כתוב ככה, שארית ישראל לא יעשו עוולה, ולא ידברו כזב, ולא יימצא בפיהם לשון תרמית. מי שישאר בימות משיח, אחרי שהקדוש ברוך הוא ינקה את העולם מכל הרשעים, זה אחד שכבר לא מסוגל לעשות עוול, הידיים שלו נגיעות מגזל, לא מדבר רע על אף אדם, לא תחמן, לא רמאי, לא נוכל, לא זייפן וכו'. מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו, נקי כפיים ובר לבב. אומר הקדוש ברוך הוא, תשמעו טוב, תשמעו איזה משפט מדהים. אומר הקדוש ברוך הוא, ברגע קטן עזבתיך וברחמים גדולים אקבצך. מה זה רגע קטן עזבתיך? 2000 שנה אין בית מקדש. פוגרום אחרי פוגרום, מלחמה אחרי מלחמה, שואה אחרי שואה,
נדודים, גלות, צרות, אנטישמיות. מה עוד אתה רוצה? אתה קורא לכל זה רגע קטן? רגע קטן הזפתיך? 2,000 שנה של סבל בלתי נגמר, אתה קורא לזה רגע קטן? אם השם קורא לזה רגע קטן, כמו הצפצוף הזה, בום, זהו, נגמר, שומעים? אם השם קורא לזה רגע קטן, תארו לכם מה הכוונה שלו, ברחמים גדולים אני אקבץ אתכם שתתחיל הגאולה. אם 2,000 שנה של פעולות בלתי פוסקות הוא קורא רגע קטן, מה זה רחמים גדולים? אתם מבינים מה הולך פה או לא? מה הולך להיות? איזה תקופה עומדת להיות? אני אגיד לכם משהו, דעתי האישית, לשון הרע, אין לך טיפשות יותר גדולה מזו. למה זה טיפשי? כי אם אדם היה רואה את סוף הנזק של הפעולה שלו, דיברת עם מישהו נגד מישהו, והוא הלך אמר לעוד מישהו, והוא אמר לעוד 2, ואמרו לעוד 10, ועוד אמרו ל-50, ולאט לאט הוא הפסיק את העסקים איתו, וזה ביטל שידוך, והבת שלו בעוד שנה היא גם כן תסבול, בגלל זה שאף אחד לא יודע למה, זה הכל מאחורי הקלעים. אם היה לך יכולת לראות עכשיו את הנזק שעשית בחצי דקה, איך זה ממשיך 10, 20, 30 שנה לקטול קורבנות, היית הורג את עצמך. היית אומר, אני לעולם לא התכוונתי לגרום למסכן הזה כזה נזק. איזה בושות, איזה צער. סך הכל רציתי שהבן אדם הזה לא יחשוב שהוא משהו מי יודע מה. זהו. לא תכננתי שהבנים שלו יפסידו שידוכים, שהמשקיעים שלו יעזבו אותו, שאשתו תתגרש ממנו. את זה לא תכננתי. שמראים לך מה יצא מהלשון הרע שלך, אם היה אפשרות כזאת לראות את הפעולה הסופית, ולמה היה הורג את עצמו? הוא אומר, אני, אף אחד לא היה מודה שהוא התכוון לכזה נזק. כמעט תמיד. לכן, זה פעולה היא מאוד טיפשית. ברגע שעשית אותה, אין דרך חזרה. אחד בא לחפץ חיים ואמר לו, כבוד הרב, אני דיברתי לשון הרע, תראה לי תיקון. העלה אותו לגג, לקח קרית מלאה בנוצות, אמר לו, תקה בקרית, ההוא מכה, וכל הנוצות מתפזרים בכל העיר. אומר לו, החפץ חיים, עכשיו לך תאסוף את כל הנוצות, ככה אפשר לתקן את הלשון הרע. במילים אחרות, אין שום דרך. לפעמים שני יהודים רבים ביניהם, ואחרי יום יומיים עושים שלום. איך אומרים בארץ? סולחה. עשו ביניהם סולחה, הרימו לחיים, ישבו, צחקו, דיברו, נגמרה המחלוקת. אבל הנזק ממשיך לטייל בעולם, כי אנשים לא יודעים שהם עשו סולחה. הוא נוסע לשם ומספר, והוא מספר, ובאינטרנט, וזה ממשיך ללכת, והנזק ממשיך להיגרם, ואז בא אליך, אומר, שמעתי שעשית כך וכך, מה קרה לך? זה היה מזמן, אנחנו כבר מזמן השלמנו. אבל הנזק ממשיך לטייל, אי אפשר לעצור אותו. זה צריך רק שהשם, רחמי שמיים, שהשם יעצור את זה. ובדרך כלל זה אף פעם לא מפסיק. דבר אחרון להיום, כתוב תועבת השם כל עושה עוול. אין עוול יותר גדול מלעשות לאדם רצח אופי. להרוס לו את השם, להוציא לו שם רע וכו'. דוד המלך פתח את ספר תהילים בפסוק, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ובמושב לצים לא ישב. ללמד אותך, אם הוא פותח את הספר שלו במשפט הזה, זה הכי חשוב. ותדע לך, הסביבה איפה שאתה חי, היא תקבע אם תהיה צדיק ויהיה לך עולם הבא, או שתהיה רשע ותאבד את הכל. איפה שבחרת לגור, כבר בעצם קבעת את גורלך לנצח נצחים. זה מה שאני אומר לאנשים שרוצים לעבור לכל מיני מקומות שכוחי אל, שאין שם לא תורה ולא יראת שמיים, וכולם שם השם מרחם, איך הם מתנהגים ואיך הם מתלבשים ואיך הם מדברים. מה אתה הולך לשם? לוט עבר לסדום, איך שקיבל החלטה לעבור לסדום, נהפך בין רגע לרשע. הוא לא היה רשע עד אז. החליט לעבור לסן פרנסיסקו, נגמר הסיפור. רוצה לעבור ממאה שערים לדיזינגוף, יש עוד רחוב דיזינגוף בארץ. רוצה לעבור לדיזינגוף, ממאה שערים לדיזינגוף, ישר בשמיים מעבירים את התיק שלו מהגן עדן, לא רוצה להגיד לכם לאן. עוד לפני שעשה עבירה אחת, זה מראה על האידיאולוגיה המושחתת שלך.
תשמעו טוב, לפני שאדם תוקף מישהו בפעם הבאה, במיוחד באינטרנט, אני אמרתי, יש כמה חוקים שחייבים לשנות בארץ. אני אומר את זה כמעט בכל דרשה בזמן האחרון. הלוואי שמישהו ישמע בקולי. דבר ראשון, צריך לעשות חוק. כל אדם שעדיין לא הורשע בבית משפט, אי אפשר לחשוף את שמו בחדשות. חושדים בו, עצרתם אותו, יש חקירה, יש לו משפט, מצאתם אותו השם בדין, אז אתם רוצים לפרסם, תפרסמו. גם זה אסור מהתורה, אבל בסדר. לפחות זה יצמצם 90% מהרציחות שיש היום. היום תופסים איזה מסכן שיש עליו איזה סתם על שנה מפוברקת. באים משטרה, אזיקים, ליד כל הפועלים שלו, לוקחים אותו למעצר, שמים אותו בחדשות, כל הארץ שופכת את דמו, כל אחד מוסיף אש למדורה, אחרי שבועיים, עתיק נגד פלוני נסגר מחוסר ראיות. שומעים? עכשיו, כמה שנים השם שלו כבר הרוס? 50 שנה. כלום הוא לא עשה. מיימי. עורך דין עלה לו הון. כל תמונות שלו בכל האינטרנט. רוב האנשים אפילו לא ידעו שסגרו נגדו את התיק. יש איזה אחד לפני 8 חודשים שחררו אותו, סגרו את התיק והמשטרה הודו שמישהו שיקר עליו, עדות שקר. ואחד שאל אותי לא מזמן, מה איתו? הוא בבית סוהר או שהוא עדיין חכה למשפט? פה. אמרתי לו, מה קרה לך אתה? לפני 8 חודשים כבר פטרו אותו מן הדין. או, איזה יופי, ברוך השם. אנשים לא יודעים. ממילא אסור לפרסם עד שאדם לא הורשע. דבר שני, כל מי ששם תגובה באינטרנט, חוק, מדינה, חייבים שם ותמונה אמיתית שלו לעיני כל העולם. בפעם הבאה שאתה בא לרצוח מישהו, שכולם יראו שזה אתה, אל תהיה שפן, תתחבא ותדקור מאחורה. תגיד, אתה רוצה להגיד משהו? תשים את הפנים שלך ואת השם שלך ותהיה חשוף לתביעות דיבה. זה דבר שני. אם זה יהיה ככה, 99.9% מהשפיכות דמים באינטרנט, הכל ברגע ייעלם. ואז יהיה אהבת אחים, פחות שנאה בין חילונים לחרדים וכל מיני כתות ועדות בארץ. יותר אהבה, יותר אחדות. הם הורסים את העם עם החוקי סדום האלה. הורסים את העם. מה עוד צריכים לעשות? דבר נוסף שצריכים לעשות היום, בארץ, ככה. היום יש לך מציאות כזאת, כל מי שלא בשיטה שלך, אוטומטית מיד נהפך לשונא שלך. צריכים ללמד את העם סובלנות. מה זה סובלנות? לא סבלנות, סובלנות. לסבול את האחר. לא כולם כמוך, לא כולם בקט שלך. זה שאדם הוא לא כמוך, זה לא אומר שאתה מיד צריך להפך לשונא שלו. אדם צריך לדעת את זה, אנשים לא יודעים היום. אף אחד לא מסוגל לקבל את השונה. אחים, חס וחלילה, אנחנו יכולים להגיע למצב של מלחמת אחים. אתם יודעים, הברזל והזהב התווכחו ביניהם. הברזל אמר לזהב, תראה מה זה הפטיש מכה בי בלי הפסקה. איזה כאבים. הזהב אומר לו, גם בי הוא מכה, אבל אני לא כמוך מתלונן. אני שקט, הוא נותן לי מכות, אני לא עושה הרבה רעש, אבל אתה עושה הרבה רעש וצלצולים. אומר לו הברזל הזהב, אתה גיבור, אה? שאותך מכים, לא מכה אותך אח שלך, מכה אותך אדם, מישהו זר. אותי מכה אח שלי, בגלל זה אני צועק וכואב לי. הבנתם את המשל? שפטיש שעשוי מברזל, מרביץ על ברזל, אז זה מאותה משפחה, אח מרביץ לאח. אז הוא עושה הרבה רעש, כי זה כואב. אבל שפטיש הוא ברזל מרביץ על זהב, זה שניים שונים. הזהב לא עושה הרבה רעש. למה? זה משל על החיים. כמו שדוד המלך כתב בתהילים, אם בא אויב שלי ועושה נגדי, אז אני מבין. אבל אם בא אחד שאצלי בבית, הכנסתי אותו לחדרי חדרים אצלי, אלופים, יהודאי, המתקנו סודות ביחד. למדנו תורה ביחד, והוא מכניס לי את הסכין בגב, זה נגד זה, אי אפשר להתאושש. כי ככל שהאדם שפוגע בך יותר קרוב אליך, ככה הכאב יותר גדול. הבנתם? וממש נסיים, יחרט השם כל שפתיך לכהן. זה היה הסוף של כל אלו. השם ייקח את האנשים האלה ויקרות אותם לנצח נצחים. רבי שמעון בר יוחאי,
סובר שבעל לשון הרע, לא אני, רבי שמעון בר יוחאי כותב הזוהר, התנא האלוקי, מהגדולים ביותר בהיסטוריה, אין ללשון הרע תשובה. שמעתם? אין אפשר לחזור על זה בתשובה. אין. גם אם האדם מחל לך, באת אליו, רובן, דיברתי עליך, לא נעים, ביישתי אותך ברבים, אנשים צחקו ועכשיו הם יודעים עליך את הסוד הזה, הוא אומר לך, אין, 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 לא חשוב, לא חשוב, העיקר שעודת, יצאת גבר, אני מוכל לך. זה לא מכילה אמיתית. כי באמת, אם הוא היה רואה את הנזק האמיתי שנגרם לו, יכול להיות מאוד שהוא לא היה מוכל. זה מכילה שהיא מקח טעות. היא מכילה עם אינפורמציה לא נכונה. למשל, אם בן אדם בא אומר לך, דיברתי עליך לשון הרע, תמחל לי, אתה לא חייב למחול לו, תגיד, אני רוצה בדיוק לדעת מה אמרת עליי, ולמי? אם דיבר עם אחמד בשוק הקרמל, מה אכפת לי מאחמד? בסדר, יאללה, מחול. אבל אם דיבר עם כבוד הרב, איפה שאתה הולך ללמוד כל יום, והוא כבר מסתכל עליך בפרצוף עקום, וכבר אתה רואה שלא רוצים אותך פה, והשלום הלבבית כבר נהפכה בפרצוף חמוץ, ועכשיו זה צריך לעבור דירה, כי אין עוד ישיבות, גרם לך נזק עצום. חוץ מהכסף ומהשם ו... נורא והיום. מה, אתה ככה מוכן, מחול לך? מה זה, מה פתאום? אתם יודעים, אני אתן לכם פסק הלכה בדור שלנו. פסק הלכה בבית דין. סופר סתם לכלך על סופר סתם אחר, הוציא לו שם רע. סתם, עלילה. אמר שהוא לא ירא שמיים, הוא לא מקפיד, הוא לא זה. הפרנסה של הסופר ההוא ירדה ב-90%. אם היה עושה 10,000 דולר בחודש, ירד ל-1,000 דולר בחודש. טבע אותו לדין תורה. מה היה הפסק? שהסופר שדיבר עליו לשון הרע חייב להשלים לו את כל ההפסדים לנצח. עד שהוא יעשה את הכסף מחזרה מעצמו. פירוש, עכשיו הוא מרוויח 1,000, אתה חייב לתת לו 9,000 דולר כל חודש. אין לך, אתה חייב. ביום שהוא יעלה חזרה ל-10,000 הכנסה כמו שהיה, אז אתה פטור. יעלה ל-5, תן לו 5. יעלה ל-6, תן לו 4. יעלה ל-7, תן לו 3. פסק הלכה. מה אתם רואים, זה צחוק? אני אספר לכם סיפור ובזה נסיים, סיפור מזעזע. בא אחד לרב אלישיב, זצ"ל. אמר לו, כבוד הרב, תשמע טוב, אני מלמד בתלמוד תורה. אני הלכתי ברחוב לפני כמה ימים ופגשתי את אחד התלמידים שלי לשעבר. התחלנו לדבר, שאלתי אותו על כל מיני תלמידים בכיתה, זה התחתן, זה באמריקה, זה בישיבה, זה רב. הגענו לשם של תלמיד אחד, אמר לי, הוא מדוכא, מיואש מהחיים, שוכב בחדר בבית, בן 23, לא עושה שום דבר עם החיים שלו. שאלתי אותו, מה קרה? הוא אומר, בגללך, הרבה, אתה הרסת לו את החיים. שאלתי, למה? אני אומר, אתה זוכר שהעלבת אותו ליד כל הכיתה? אומר, כן. אומר, מאותו יום כל החיים שלו נהרסו. איבד את כל הביטחון, אין לו חשק, הוא לא רוצה לשמור מצוות, כלום. ההוא נבהל. הוא רץ מהר לתלמיד הזה. דפק לו בדלת, התלמיד פתח. מה אתה עושה פה אתה? התלמיד אומר לו. אומר, אני שמעתי שאני פגעתי בך ויש לזה השלכות חמורות. תגיד לי מהר מה אני יכול לעשות כדי לתקן את הנזק. אמר לו, לתקן את הנזק. אני כבר, החיים שלי הרוסים, איזה נזק כבר, רבה. כבר לא נשוי, לא כלום. אומר לו, תן לי לפחות לתקן משהו. אמר לו, אני מוכן למחול לך בתנאי אחד. שאתה תביא את כל הכיתה, 30 איש, תאסוף את כולם, תביא אותם כולם לכיתה, תעמוד איתי יחד מול כל הכיתה, כמו שאז רצחת אותי בדם קר, ותבקש ממני מחילה ליד כולם, ותספר שמה שאמרת זה היה שקר, ואז אני מחל לך. הרבי הזה קיבל הלם, הוא בסך הכל מורה, כמה מורה מרוויח בארץ? 1,000 דולר בחודש. אומר לו, אתה יודע, אני עכשיו צריך להביא 30 איש, כבר נודע לי שזה באמריקה, זה באירופה, זה חי בצפת, ואני צריך לשלם להם על ימי עבודה שהם לוקחים חופש, ואני צריך לשלם להם כרטיסי טיסה. הוא עשה חשבון, יצא 17,000 דולר הוצאות, והוא מרוויח 1,000 דולר בחודש.
$1,000 בחודש עבודה, כל החודש ללמד ילדים, זה לא קל. הוא בא לרב אלישיב, אומר לו, האם אני מחויב מהתורה לעשות את זה? כן. אמר לו הרב אלישיב, איזה שאלה, מה זה? המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. שווה לך העולם הבא שבשלך ב-$17,000? והשאר הוא הבין, המלבין פני חברו ברבים כאילו שופך דמים. זה לא פשוט. כתוב שלושה יורדים לגיהנום ואינם עולים. אחד מהם זה הבעל אשת איש, אין תרופה למכתו, מסכן. ואחד מהם זה מדבר לשון הרע ומוציא שם רע ומכנה שם רע לחברו. בקיצור, כל הדברים שהורס לו את המוניטין. שומעים מה מדובר פה? יהי רצון בעזרת השם שכל אחד מאיתנו ומהשומעים אותנו יתחזק בלשון הרע, שלא יוציא מילה לשון הרע, לא בשבוע, לא בכל החיים שלו. להתחזק בזה, זה צריך הרבה הרבה עבודה, ולהתפלל על זה שהקדוש ברוך הוא יציל אותך, כי לפעמים יש אנשים שבאים ומתחילים לדבר ולא נעים לך מהם, ואתה עושה ככה עם הראש ואתה כבר נכשל, כי שלושה נכשלים באבון לשון הרע, זה שמדבר, זה ששומע, וזה שמדברים עליו אם הוא באמת השם, אם הוא גרם שידברו עליו, הוא עשה חילול השם. אבל זה ששומע גם נענש, נענש אותו דבר. כתוב שאיוב, איוב, הרי הוא היה אחד מהיועצים של פרו, פרו היה לו שלושה יועצים, בלעם, איוב ויתרו. שפרו רצה להרוג את התינוקות, הוא בא לבלעם, אמר לו, בטח, תהרוג. הוא בא ליתרו, אמר לו, חס וחלילה, אל תהרוג. בא לאיוב, ברח, שתק, לא דיבר. אז כתוב שביום שנדב ואביהו מתו, איוב אמר, אוי לי שזה בא בימיי, הרעה הזאת בימיי. שהוא ראה שמתו נדב ואהרון, למה? מה שייך נדב ואהרון עכשיו לבין איוב? התשובה היא, איוב ידע שאני לא הייתי בסדר ששתקתי לפרעה. הייתי צריך כמו יתרו, למחות בו. אם היינו שניים נגד אחד, אולי הוא היה חוזר בו, לא הורג את הילדים. אבל אני שתקתי, לא אמרתי לו תהרוג. נדב ואביהו, מי דיבר לשון הרע? נדב, לא אביהו. נדב אמר לו, מתי ימותו שני הזקנים האלה, הכוונה משה ואהרון, ואנחנו נירש אותם. ואביהו לא דיבר מילה ושתק. ושניהם מתו. גם אביהו מת בדיוק אותו דבר, ירדה אש מהשמיים, שני חוטי אש לנחיריים של שניהם, נכנסה כמו לייזר, נכנסה ושרפה אותם מבפנים, והגוף שלהם נשאר שלם, לא מפויח, לא נשרף הגוף. איך יודעים? כי כתוב ויסעו אותם, העדה נשאו אותם. איך אם הם נשרפו, מה יש להרים? נשאו את הגופות שלהם, שלמים. אבל אביהו קיבל בדיוק את אותו עונש כמו נדב, על זה ששתק ושמע. כמה זה מסוכן לשמוע גם לשון הרע. אסור לכתוב באינטרנט נגד אנשים דברים, גם אם האנשים האלה רשעים, יום אחד הם יחזרו בתשובה, עוד חודש, חודשיים, והדבר הזה ימשיך לטייל בעולם, ואיבדת את העולם הבא שלך. אין לך איזה שליטה יותר, אין לך למחוק את זה, אין. ברגע שכתבת על מישהו משהו, אתה אבוד. אתה כבר תהיה בגיהנום 500 שנה, כל ראש השנה יוציאו אותך וישפטו אותך על זה מחדש, על עוד כמה נזק עשית השנה. שלא תגידו לא ידענו. כמה צריכים להיזהר בזה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.